לכם, כאן אנה פרוג מ-Unfamiliar Art, האומנות שלא הכרת, והיום אנחנו נדבר על עשיית תסרוקות לבובות מטקסטיל מפוסל. היום נלמד על עשיית תסרוקות מחוטים לסריגה, אבל בדרך לא רגילה. כדי לעשות תסרוקת מחוטי סריגה, אנחנו נזדקק לחוט מן הסתם. החוט הזה מיוצר בטורקיה, כפי שאתן רואות. הרכב של החוט הוא 100% מיקרו פוליאסטר. וכפי שאתן רואות, בחבילה זו יש 100 גרם. זה בערך מספיק לשתי בובות. שימו לב על סוג החוט. הוא נראה כמו דשא. אני רוצה שתשימו לב לגובה של חוטים שקשורים לחוט הבסיס. כפי שאתם רואים, גובה של כל החוטים הוא אחיד. יש חוטים שגובה של חוטים שלהם הוא לא אחיד, עם מרווחים שונים. כאן אנחנו צריכים את החוט עם חוטים קצרים בגובה שווה. אנחנו מתחילות עם הקטע הראשון, וקודם כל מעלות 4 עיניים על המסרגות. השתמשו במסרגות מספר 3, כלומר 3 מילימטר, הן לא מסרגות עבות מדי ולא מסרגות דקות מדי לעבודה הזאת. אנחנו סורגות 4 עיניים לימין, והופכים את הסריגה ושוב 4 עיניים לימין. זאת אומרת, אנחנו לא משתמשים בפטנט של 4 עיניים שמאל, 4 עיניים ימין, אלא סורגים אך ורק לימין. אחרי שסרגנו את 4 עיניים, אנחנו ממשיכים את הסריגה שלנו עד שאנחנו נקבל את האורך המתאים לראש שלנו. חשוב לציין שבעת הסריגה אנחנו צריכים לסרוג את כל העיניים, כלומר אנחנו לא מוותרים על העין הראשונה כמו שבסריגה הרגילה, כדי לא ליצור את ספירת שורות, לכן אנחנו סורגים את כל ארבעת העיניים. כרגע סגרנו את כל מה שהיינו צריכים, קיבלנו פיסה אחת ארוכה מאוד ושתי פיסות באורך של 30 סנטימטר. בשתי הפיסות הקצרות אנחנו נשתמש כדי ליצור קוקיות לבובה. אורך של פיסה ארוכה תלוי בגודל של ראש הבובה שלנו ועד כמה שהראש גדול או קטן. פיסה ארוכה צריכה לחסות בעצם את כל החלק האחורי של הראש, לא כולל את הפנים, כדי ליצור את הפאה. כמו כן, כדי ליצור את הקוקיות אנחנו נצטרך לשיפוד דק מעץ. בואו נמדוד את אורכו. מודדים את השיפוד ומיד מורידים את הקצה אחד, כדי שאחר כך הוא לא יפצע לנו את הגרב. קיבלנו שאורך השיפוד שלנו הוא כ-24 סנטימטר, אז בואו ניקח מרקר ונסמן את האמצע, שזה 12 סנטימטר, ונחתוך את השיפוד באמצע. שני קטעי שיפוד אלו הם בעצם הבסיס הקשיח עליו אנחנו נלביש את הקוקיות שלנו. השלב הראשון בהכנת התסרוקת. אנחנו לוקחים את הראש של בובה, אני מקווה שהוא כבר מוכן. השיפוד ייכנס פנימה בין הפנים לבין החלק האחורי של הראש שתפרנו ביניהם בחוט. תעשו את זה בעדינות כדי לא לפצוע את הגרב. אחרי שנחבר לראש הבובה את הקוקיות, אנחנו נחתוך שארית השיפוד כך שהוא לא יבלע בתוך התסרוקת שלנו. ניקח דבק ונדביק את השיפודים לתוך ראש הבובה. אפשר להשתמש בדבק חם, אפשר להשתמש בדבק מעולה גוטרמן שהוא מיועד לבדים. מורחים את הקצה של כל חתיכה בדבק ומכניסים בין החלק הקדמי והאחורי של הראש ומחזיקים כמה שניות כדי שהדבק יתפס והשיפוד שלנו ידבק לתוך הבובה. כרגע הבובה שלנו נראית קצת מצחיקה, כמו יפנית עם הסיכות הארוכות שלהם, או כמו חילזון עם שני הקרניים שלה. אבל זה שלב של הכנת התסרוקת, וזה בסדר גמור.
ניתן לדבק כמה שניות להתייבש. אנחנו ממשיכים לעבוד על תסרוקת הבובה, וכרגע נדביק או נתפור את חתיכות הסרוגות שסררנו לפני כן. אך לפני שאנחנו תופרים את השיער, בואו נסמן את קו צמיחת השיער. רצו לעשות את זה כדי לדעת באיזה מקום בדיוק אנחנו אמורים לחבר את השיער לראש. אפשר לעשות זאת במרקר נעלם. פשוט מציירים עם המרקר הזה את כל קו צמיחת השיער, כמובן כולל קו על הלחיים ועל המצח. בעדינות אנחנו מסמנים על ידי המרקר את קו הצמיחה. כמובן שבמהלך העבודה אפשר קצת להזיז את השיער, אפשר להעביר אותו יותר קדימה או יותר אחורה, אבל לפחות יש לנו אזור מסומן שבו אנחנו אמורים לחבר את השיער לראש. אל תדאגו, מרקר זה נעלם תוך כמה שעות ופשוט לא, אף אחד לא יראה את הקו הזה שסימנו. אז תסמנו ממש חופשי. כדי לחבר את השיער לראש אפשר כמובן להדביק אותו עם דבק חם, אבל אני מעדיפה לתפור אותו כי לדעתי זו שיטה יותר בטוחה. אם אתם כמוני סרקתם שיער בז' אפשר להשתמש בחוט הרגיש לנו, כלומר של חברת DMC מספר 4221, אותו חוט איתו אנחנו תופרים את כל הראש. אנחנו משחילים את החוט כרגיל, חוט כפול. קודם כל גוזרים את החוט מהסליל, מקפלים את זה לחצי, ושני הקצוות הפתוחים אנחנו משחילים בתוך הקוף של המחט, כך שבצד אחד יש לנו שני קצוות פתוחים ומצד שני את הלולאה. את הלולאה אנחנו מחברים לראש בחלק התחתון של לחי, שמאל או ימין זה לא משנה, ולאט לאט אנחנו מתחילים לתפור את השיער, כאשר השיער, קודם כל השורה הראשונה שלו היא מקופלת לחצי כפי שאתם רואים, ורק אחרי שקיפלנו את זה לחצי אנחנו תופרים את השיער לראש. ואנחנו תופרים את השיער בדיוק לפי הקו שאותו סימנו קודם. כפי שאתם רואים, אפשר לעשות את זה בקו ישר או בקו קצת גלי. כאן אני כבר סומכת עליכם ואתם תעשו את מה שנראה לכם הכי טוב. מחברים את החוט לבובה, כמו שאמרנו, עושים תח אחד קטן של 2-3 מילימטר, מותחים בעדינות את החוט עד שאנחנו רואים את הלולאה, ומעבירים את המחט דרך לולאה ומותחים עד הסוף. זהו, החוט מחובר ואפשר להתחיל לתפור. ועכשיו בתחים קטנים אנחנו תופרים את הפיסה המקופלת לרוחב לראש של הבובה. תפרנו את השורה הראשונה של שיער, כלומר עשינו את הפוני ואת אותו חלק של שיער שנכנס על הלחיים. כרגע נמשיך לתפור את השיער, אבל הפעם זה כבר לא תהיה
פיסה מקופלת, אלא פיסה רגילה, את כל ארבעת העיניים שלה, ואנחנו מכסים עם הפיסה הזאת את הראש. אם בשלב זה נגמר לכם חוד, זה בדיוק הזמן להחליף אותו. אם יש לכם עוד מספיק חוד כמו במקרה שלי, אתם יכולים להמשיך ולתפור איתו. וכרגע אנחנו נמשיך לתפור את הפאה שלנו, שכבה אחרי שכבה, עד שלא נכסה לגמרי את כל החלק האחורי של הראש. בחלק האחורי של הראש אפשר גם לתפור בצורת ספירלה, כלומר ממש מעגלים מעגלים, עד שאנחנו מכסים את כל הראש. דרך נוספת לעשות זאת זה לגזור את החתיכה ולהתחיל ממש מהעורף ולעשות בצורה מעגלית את התפירה של שארית הפיסה. ואנחנו נפגשים כשכבר נסיים את התפירה של כל אותה הפיסה הארוכה. וכך נראית הבובה שלנו כשכל ראשה כבר מכוסה בשיער. נכון שזה נחמד? כרגע אנחנו עוברים לעשות את הקוקיות. ניקח פיסה נוספת שסרקנו. להזכירכם, הרוחב שלה גם הוא 4 עיניים, כמו בפיסה הארוכה יותר, אבל האורך אב רק 30 סנטימטר. זה מספיק כדי לעשות קוקייה אחת. אנחנו לוקחים את הפיסה ומגלגלים אותה, כך שבסוף מתקבל כזה עיגול כמו רול. חשוב מאוד לציין שזה לא כדור, אלא ממש רול כמו גלגל של רכב, משהו כזה. זאת אומרת, הוא צריך להיות שטוח משני הצדדים. את הקצוות שלו אנחנו מחברים בעזרת חוט נוסף ומחט כרגיל. עושים את זה כדי שהוא לא ייפתח. הרול שלנו מוכן, ושוב שימו לב שהוא צריך להיות שטוח משני הצדדים. כרגע נחבר בינו לבין הראש. באופן זה אנחנו עושים גם את הקוקייה השנייה. אבל לפני שאנחנו מדביקים את הקוקייה לראש בעזרת דבק חם, אנחנו קודם כל צריכים לתת לה את הבסיס. זאת אומרת, הקוקייה עצמה היא מספיק כבדה. אם נדביק אותה סתם על הראש, סביר להניח שהיא תיפול. בשביל זה עשינו את ההכנה של שיפודים, ועכשיו ממש נשפד את הקוקייה שלנו על השיפוד. שימו לב איך עושים את זה, צריכים להעביר את השיפוד דרך כל שכבות הקוקייה ולהוציא את זה בצד החיצוני. אותו הדבר עושים גם עם הקוקייה השנייה, משבדים אותה עם השיפוד.
כדי להדביק את הקוקיות לראש, אנחנו צריכים טיפה להרים אותם ולשים דבק חם על הראש. מעל הדבק החם אנחנו מדביקים את הקוקייה ומחזיקים כמה שניות. מחזיקים את הקוקייה כמה שניות מחובר לראש, ואחר כך לוחצים על הקוקייה כדי שהשיפוד יצא החוצה, מוסיפים את הדבק החם על השיפוד ומעלים את הקוקייה מעלה. מה שזה עושה בעצם, זה מחבר בין שיפוד לבין החלק הסרוג של הקוקייה, ואז הקוקייה שלנו לא תברח כבר לשום מקום. את שארית השיפוד אנחנו יכולים פשוט להוריד אחרי ששמנו את הדלק. אותו דבר עושים גם בצד השני עם הקוקייה השנייה. זהו, סיימנו, הכל מחובר, הכל בסדר. כפי שאתם רואים, הראש של בובה שלנו יצא במשהו קצת דומה למיני מאוס, כך היא נראית לי, אבל עוד מעט אנחנו נקשט את הבובה, נוסיף לה כל מיני אקססוארים כמו למשל משקפיים וסרט לקוקיות, והיא תראה כבר אחרת. אז בובות נפלאות שיהיו אחר, ואם אתם רוצים להמשיך וללמוד איך עושים בובות מטקסטיל מפוסל, ברוכים הבאים לכל הסדנאות המוקלטות שלי ולסדנאות שאני מעבירה בכל חלקי הארץ. אנה פרוג, בובות מפוסלות מטקסטיל, מהפמיליה ארט. להתראות!